החודש הזה כנבואת אבי חוזר, וישמע בבית זה כל ששון וכל שמחה. יהיה החודש הזה כנבואת אבי חוזר, וישמע בבית זה כל ששון וכל שמחה. חודש טוב ומבורך, ראש חודש אלול, חודש הרחמים והסליחות. אנחנו פותחים את הבוקר בדברי תורה, דברי אלוקים חיים, להתענג בתענוגים, לבוא לקראת שבת עם משהו להגיד בשולחן השבת. יהיה החודש הזה כנבואת אבי חוזר, וישמע בבית זה כל ששון וכל שמחה. ואין שמחה אלא תורתנו הקדושה, חודש הרחמים והסליחות. אני איתכם אשר ברדה. ערב שבת קודש, פרשת שופטים. שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, אשר אדוני אלוהיך נותן לך לשבטיך, ושפטו את העם משפט צדק. שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, אשר השם אלוהיך נותן לך לשבטיך, ושפטו את העם משפט צדק. אז בפשטות אנחנו לומדים פשט הדברים, שצריך להיות שופטים שישפטו בתי משפט ושוטרים כדי לעשות סדר בכל מדינה ומדינה ובכל מקום ומקום. לכן צריך שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, תקים בתי דין, ואם חס ושלום מישהו עובר עבירה מביאים אותו לבית הדין, ושם או שהוא משלם או שהוא לוקם מלכות וכולי, כמובן על פי תורתנו הקדושה. ושפטו את העם משפט צדק. עדיין הוא צווה לעשות משפט צדק, לא לעשות אפליות בין אדם לאדם, בין איש לאיש, ושפטו את העם משפט צדק. בא רבי חיים ויטל, זכר צדיק וקדוש לברכה, ואומר, באדם יש 7 שערים. ב7 השערים הללו האדם מתקשר אל העולם. דרך השערים האלה יש לו קשר עם העולם. 2 שערים ראשונים הם העיניים, שבהם האדם לומד תורה, בהם האדם רואה מה שצריך לראות, מה צריך לתקן. יש עוד 2 שערים, אוזניים. באוזניים הוא שומע דברי תורה, שומע מה שמדברים עמו אשתו, בניו, חבריו, שקלה וטריה, חברותה וכולי. שומע את התפילה ועונה אמן, קדישים, ברכו. ישנם עוד 2 שערים, אומר רבי חיים ויטל, נחיריים, בהם האדם מריח. יש עוד שער נוסף, זה הפה, שהוא השער השביעי, בו האדם מדבר ואוכל. אומר רבי חיים ויטל, צריך לשים שופטים ושוטרים על השערים. שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. לכל אדם יש את השערים הללו שהזכיר רבי חיים ויטל. אבל השופטים שופטים לו ואומרים לו מה מותר לראות, מה אסור לראות, מה מותר לדבר, מה אסור לדבר, מה מותר לאכול, מה אסור לאכול, מה מותר לשמוע, מה אסור לשמוע. וצריך גם כן ללמוד טוב טוב את ההלכות. הם השוטרים שמזהירים אותו על כל מעשה ודרך, כדי שילך בדרך אשר ילכו בה, ואת המעשה אשר יעשון. ואם פגם חס ושלום, צריך האדם לחזור בתשובה על כל פרט ופרט. וכשאדם רוצה לחזור בתשובה, הוא צריך לשמור ולקדש את אותם שערים, ושפטו את העם משפט צדק. ובכן מאזינים, אחת המצוות שמוטלות עלינו בבן אדם לחברו זה, והבא דן את כל האדם לכף זכות. אנחנו בעיניים שלנו רואים דברים, אנחנו באוזניים שלנו שומעים דברים, אנחנו בשערים הללו שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, אנחנו רואים אדם ולפי המעשה שלו אנחנו שופטים אותו, והרבה פעמים היה לנו לדון לכף זכות, ואם היינו דנים לכף זכות, היינו רואים שבאמת אותו אדם לא עשה מעשה לא טוב. הבא דן את כל האדם לכף זכות. על פי מה שלמדנו קודם, שרבי חיים ויטל כותב שבאדם יש 7 שערים, דרכם הוא מתקשר אל העולם, עיניים, אוזניים, נחיריים ופה, שהם השופטים והשוטרים, אז האדם צריך לתת לעצמו שופטים ושוטרים בכל השערים, ושפטו את העם משפט צדק. אנחנו על ידי העיניים,
על ידי האוזניים, על ידי האיברים שלנו, אנחנו צריכים לשפוט את החבר שלנו, משפט צדק. כל מה שאנחנו נראה, לדון אותו לקו זכות, להוציא אותו צדיק. ועל ידי כך, מוריי ורבותיי, כתוב כי בדבר אשר זדו עליהם. אדם לעתיד לבוא מגיע לבית דין של מעלה. לפני המשפט שלו אומרים לו, אדוני, אנחנו רוצים רגע להראות לך איזה כמה סרטונים, ותגיד לנו מה אתה היית חורץ את דינו של אותו אדם. ואז מראים לו אדם שחוטא בחטא מסוים, ועוד חטא מסוים. ואותו אדם מסתכל ואומר, השם ישמור, כאלה עבירות, צריך לדון אותו לכף הקלע, עינויים. או יכול אותו אדם לומר, ריבונו של עולם, היצר הרע פיתה אותו, היה לו קשה, הוא מאוד אוהב אותך. זה לא להכיסך, בכלל לא להכיס אותך, הוא נתכוון אותו אדם. ואז, לאחר מכן, מראים לאותו אדם את אותם סרטונים, אבל בדמות שלו. אם אותו אדם דן לכף זכות ושפטו את המשפט צדק על ידי השופטים והשוטרים שהקדוש ברוך הוא נתן לו עיניים, אוזניים, פה וכו', אז מוציאים אותו זכאי. אבל אם הוא מחייב את אותו אדם ואומר דינו חס ושלום אומרים לו, כי בדבר אשר זדו עליהם, אתה חרצת לעצמך את הדין. שמעתי פעם מגדולי ישראל שאמרו, איך אנחנו נוכל להגיע למצב כזה, שנגיע לבית דין של מעלה, ויראו לנו את הסרטונים ואנחנו נדון את האדם לכף זכות. וכך על ידי זה נצא זכאים גם כן בדין. אומרים בעלי המוסר, הכל מתחיל בעולם הזה. כאשר האדם רואה אדם שעושה עבירה, ואומר ריבונו של עולם, היצר הרע פיתה אותו, זה לא הוא אדם טוב, או נראה לי שהוא לא התכוון פה לעבירה, וכו' וכו', כף זכות ושפטו את העם משפט צדק, להוציא אותו צדיק. אז אם האדם בעולם הזה מתרגל ככה, בעולם הבא יש לו בבית דין של מעלה את אותם תכונות, ועם אותם תכונות הוא ידין גם כן את הסרטונים שהוא יראה. אבל אם חס ושלום להפך, אז השם ירחם. לעשות תשובה, אנחנו חודש אלול, חודש הרחמים והסליחות, שהקדוש ברוך הוא יקבל את התפילות שלנו. בן אדם מה לך נרדם, קום קרא בתחנונים, שפוך שיחה, דרוש סליחה, מאדון האדונים, ממלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. יש לנו אבא רחמן. הקדוש ברוך הוא לא מוותר, אבל הוא מרחם. ושפטו את העם משפט צדק. בואו נדון כף זכות כל אדם. בעזרת השם נצליח לצאת זכאי בדין. בן אדם מלך נרדם, קום קרא בתחנונים, שפוך שיחה דרוש סליחה, מאדון האדונים, בחצות ההר ואל תאחר, בטרם ימים פונים, לפני שוכן מעונים, ומפשע וגם רשע, ברח ופחד מאסון. המהרי"ל דיסקין כותב שהפרשה הזו, פרשת שופטים ושוטרים, תמיד נקראת בחודש אלול, ללמדך שלפני שהאדם חוזר בתשובה, צריך לבדוק בשופטים ושוטרים את עצמו. תיתן לך בכל שעריך. שהאדם יבדוק את עצמו, תיתן לך, מה איתך, מה איתך? אני מדבר לעצמי. ולאחר מכן, אם הוא שלם בגופו, שלם במצוותיו, אז הוא יכול גם כן להוכיח אחרים. הלוואי ונזכה שנהיה שלמים. כותב הצדיק רבי משה אמבר, זכר צדיק וקדוש לברכה, שהפסוק הזה, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, מורה לנו דרך תשובה בחודש הרחמים והסליחות. בחודש הזה נפתחים 52 שערים. ה-52 שערים שנפתחים הם כנגד 52 שבועות השנה. כי הרי מראש חודש אלול ועד שמחת תורה יש לנו גם 52 יום.
וכל יום, אומר רבי משה אמבר זכר צדיק וקדוש לברכה, כל יום משפיע כנגד שבוע אחד של ימי השנה. ואם האדם מראש חודש אלול, מי שמתקן את אשר עיוות, אם הוא זכה כל יום ויום מה-52 ימים, זכה ונעשה בן לקדוש ברוך הוא. שופטים ושוטרים, שהם המוח, העיניים, הלב, הידיים והרגליים. תיתן לך, כל אדם ייתן לעצמו, להנאתו ולטובתו, בכל שעריך. בכל, גם כן שימו לב, בכל יוצא גימטריה 52. וזה כנגד 52 השערים שנפתחים בימים הללו. ובזה נעשה בן לקדוש ברוך הוא. וכתוב, אשר השם אלוקיך נותן לך לשבתך. מה פירוש? שתשתף את כל שבטי ישראל יחד איתך בכל המצוות. ישנם אנשים שעושים מצוות אבל עושים לעצמם, אבל גדול המזכה את הרבים. אשר השם אלוקיך נותן לך לשבתך, שתזכה את כולם לעשות תשובה. מה לך נרדם? ומלא וסע תשובה. המשיח כבר בפתח, היו נמצא כבר לפתח, וכן כתוב בתורתנו הקדושה, שעושים תשובה, עושים תשובה, עושים כולם עושים תשובה, שלא נאחר את השעה. מה עיקר התשובה? עיקר התשובה היא לשנות את ההרגלים שלנו, נכון? איך כתוב? לעולם ימכור אדם קורות ביתו ויקנה מנעלים לרגליו. באים רבותינו ואומרים, אל תקרא מנעלים לרגליו, אלא מנעולים להרגליו. העיניים רגילות להסתכל, האזניים רגילות לשמוע. איי, אומרת התורה הקדושה, לעולם ימכור אדם קורות ביתו ויקנה מנעלים לרגליו, יקנה מנעולים להרגלים של השופטים והשוטרים שנמצאים לנו בכל השערים. בואו נשמע אתכם חזק. עושים יש לנו 52 ימים להגיע למצב של בן. עושים תשובה, כן, עושים תשובה, עושים תשובה, הלוואי ונזכה. קום הלבסה, עשה תשובה. עושים תשובה, הלוואי ונזכה. מזל טוב. גואל יבוא רב עליליה, גואל יבוא עם אליה, גואל יבוא רב עליליה, גואל יבוא עם אליה, יבוא גואל יבוא. גואל יבוא רב עליליה. אם ניתן שופטים ושוטרים בכל השערים, בעזרת השם אנחנו נזכה שיבוא הגואל במהרה. בניסן ניגענו, גלם שלך תועלו, אם מקדם בניסן ניגענו, כי שרדים לא ננענו, במהרה גואל יבוא. גואל יבוא רב עליליה, גואל יבוא עם אליה, גואל יבוא
כותב רבנו הבן איש חי, הדיין אסור לו לפחד מאיש, ועליו לומר דברו ללא מורא וללא משוא פנים. ואילו השוטרים הם המוציאים לפועל, ופרנסי העדה עוזרים לשוטרים להוציא לפועל, ועליהם מוטלת החובה לכפות את הסדר והמשמעת ולהנהיג את העם, ולא חס ושלום להיות מונהגים על ידי העם, להחניף וכו'. אז הוא רומז את זה ככה, הוא אומר, אם תחסיר מהשופטים את האות פה, יישאר שוטים, ואם תסיר מהשוטרים את האות רש, יישאר שוטים. למה? כי שלמות השופטים תלויה בפה, ושלמות השוטרים והפרנסים תלויה בהיותם לראש, רש. וזה השופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך שיהיו שלמים בהכל וגם באותיות, כי אלמלא כך הם שוטים. פרשת השבוע נאמר כי יפלא ממך דבר למשפט בין דם לדם, בין דין לדין, ובין נגע לנגע, דברי ריבות בשעריך, וקמת ועלית למקום אשר יבחר השם אלוקיך בו. צריך להבין את הפסוק הזה, בין דם לדם, בין דין לדין, בין נגע לנגע. הסבא מקלם כותב, כי יפלא ממך, יהיה לך פלא. למה יש לעם ישראל כל כך הרבה איסורים ומשפטים עד כדי מיתה בין דם לדם? וגם תשאל, למה יש דינים וגזרות על עם ישראל כל כך שזה בין דין לדין? הרבה דינים קשים. ואם תשאל מדוע יש פגעים ונגעים בעם ישראל בין נגע לנגע, יפלא ממך הדבר. למה עם ישראל בניו של הקדוש ברוך הוא? אומר המגיד מקלם, הסיבה היא דברי ריבות בשעריך. בגלל מחלוקת, כשיש מריבות, כשיש דברי ריבות בשעריך, יש חס ושלום את הדברים האלה. מה צריך לעשות? וקמת ועלית אל המקום אשר יבחר השם אלוקיך בו, להתאחד בבית המקדש, להתאחד בבית השם ביחד, ונזכה שגואל יבוא לעם ישראל. איי איי איי. גואל יבוא עם אלי, יבוא, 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 גואל יבוא. אם הזמן בוגד אל תאלצהו ואל רדוף אחריו, כי רבים חללים מפילה. רבים חללים מפילה יצר הרע. פתיחה במקם חיג'אז שאני מבצע, בואו נשמע. אם הזמן בוגד אל תאלצהו ואל רדוף אחריו. כי רבים חללים מפילה ונוחרים באו שעריו.
בני וינצל מהרי וגואר בטח בשם ועשה טוב כי בוטח בשם אשר רב מולה לי וגודלו תראה עד גופי כולו מולה לי וגודלו תראה עד גופי כולו בצר לי יקרה לו יעוזר לי קהלו ובטוב לב אשיר לו יעוזר לי קהלו ובטוב לב אשיר לו יעוזר לי קהלו רק הקדוש ברוך הוא עוזר. פרשת השבוע שלנו על פי 2 עדים או 3 עדים יומת המת לא יומת על פי עד אחד. נשאלת השאלה, מה פירוש יומת המת? היה צריך להיות כתוב ככה, על פי 2 עדים או 3 עדים, יומת הרשע. לא יומת על פי עד אחד. מה זה יומת המת? הרי הוא כבר מת, מה שייך להמית אותו? יש פה רמז על פי מה שכתוב רבותינו בגמרא. שאלו לחוכמה, נפש החוטאת מה דינה? אמרה להם, חטאים תרדוף רשע. החטאים ירדפו את הרשע. שאלו לנבואה, נפש החוטאת מה דינה? אמרה נפש החוטאת, היא תמות. שאלו לתורה, נפש החוטאת מה דינה? אמרה יביא אשם והתחפר לו. שאלו לקדוש ברוך הוא, נפש החוטאת מה דינה? אמר להם הקדוש ברוך הוא, תעשה תשובה והתחפר לה. עד שלא בראתי את העולם, בראתי את התשובה. כך אומרת הגמרא. הזוהר הקדוש כותב שבאו המלאכים לפני הקדוש ברוך הוא ואמרו לפניו, ריבונו של עולם, אתה רוצה לברוא את האדם, לתת לו את התורה. איך אפשר לתת לו את התורה? הרי הוא לא יקיים אותה. לא רק זה, הוא עתיד לחטוא לפניך. יש לו יצר הרע. אמר להם, בשביל זה בראתי תשובה. אמר הקדוש ברוך הוא לתשובה, אני משביע אותך, כשבניי חוזרים בתשובה, תפתחי להם את הדלת ותקבלי אותם. וכך יובן מה שנאמר כאן בפסוק, על מה ששאלנו קודם. על פי 2 עדים או 3 עדים יומת המת. מי הם 2 העדים הללו? זה החוכמה והנבואה. החוכמה הרי אמרה חטאים תרדוף רשע, הנבואה אמרה נפש החוטאת היא תמות, או 3 עדים שזה גם התורה, שאמרה יביא אשם יתחפר לו. אבל עכשיו בעוונותינו הרי אין אשם. איך אנחנו יכולים? אין בית מקדש. כשאין אשם לכאורה, חס ושלום יומת המת. אבל למעשה לא יומת על פי עד אחד. מי הוא העד אחד הזה? זה הקדוש ברוך הוא. לא יומת על פי עד אחד. שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. שם אנחנו יש לנו את האותיות בסוף המילה שמה זה עין, והשם אחד דלת. כותבים אותם באותיות גדולות, עד. הקדוש ברוך הוא העד אחד. הוא זה שאומר יעשה תשובה ויתכפר לו. הבטח לו שערי שמיים, שערי ציוויתי. שהתשובה, השבעתי את התשובה, שתקבל את השווים ותפתח להם את הדלת. חודש אלול, חודש הרחמים והסליחות, הקדוש ברוך הוא פותח את הדלתות, מחכה לנו לשוב אליו בתשובה. ובטוב לב אשיר לו, נזכה שהקדוש ברוך הוא יקבל את תשובתנו. ובטוב לב אשיר לו, יעצור, נקהלו.
תוכך ללא יחדל יעל מטיב לעבדך בן עדרה שיר לשירי וגם לזמרה כי השוחד יעבר עיני חכמים ויסלף דברי צדיקים. פרשת השבוע מדברת על השופטים והשוטרים שאסור להם לקבל שוחד גם כן. הגאון מווילנה מדייק, אומר הרי, כתוב כאן, כי השוחד יעבר עיני חכמים. בפרשת משפטים נאמר, כי השוחד יעבר פיקחים. מה השינוי? מה פשר השינוי? פעם הוא כותב חכמים, פעם הוא כותב פיקחים. אומר הגאון מווילנה, הדיין צריך שיהיה לו שתי מעלות, לא מעלה אחת, שתי מעלות. שיהיה חכם בדיני התורה, וכן שיהיה פיקח ומבין היטב בכל ענייני העולם הזה, כדי שיבין בכל מיני רמאויות, אם ככה מנסים ככה לסובב אותו. שלא מספיק שיהיה חכם, שיהיה פיקח. לכן מדגישה התורה שהשוחד מעבר עיני חכמים, ומעבר גם את הפיקחים. זה לא משנה אם אתה חכם בדיני התורה, או אתה פיקח בענייני העולם הזה, לא. ברגע שהאדם לוקח שוחד, מעוות את פסק הדין שלו, וחוטא נגד אלוקים ואדם, ולא מצליח להוציא לאור משפט קדוש. דודי רפה נפשי נרצפה לבטח מלכי, לבטח מלכי, נורא אלוה, נזר בגבורה אלוה, אלוה. כי יפלא ממך דבר למשפט, בין דם לדם, בין דין לדין, ובין נגע לנגע, דברי רבות בשעריך, וקמת ועלית אל המקום אשר יבחר השם אלוקיך בו. כותב מורנו ורבנו, בעל הבן איש חי, בספרו אדרת אליהו. הוא אומר, ידוע שהאדם, על ידי שהאדם חוטא ופוגם בשמו, שנקרא אדם. ואז הוא מסלק את האלף ונשאר דם. וזה הטעם שהאדם הראשון למעשה הביא מיתה לעולם, כי על ידי שהוא חטא באלף פגם, נשאר דם, פעם באה מיתה לעולם. אומר הבן איש חי, גם על ידי החטא שחוטא האדם פוגם בשם א' ד' נ' י'. ואז כשהוא פוגם בשם הזה, הוא מסלק את האלף, נשאר ד' נ' י' שזה דין. כי האלף, אלופו של עולם, הקדוש ברוך הוא, בא למתק את הדין. והחוטא מגביר את הדין ומסלק את האלף חס ושלום ונשאר אותיות דין.
וזה מה שאומר הפסוק, אומר הבן איש חי, כי יפלל ממך דבר למשפט. אם תראה שיש משפט ודין בעולם, שהקדוש ברוך הוא מביא צרות חס ושלום, ויפלל ממך, למה זה קורה? מדוע השם עשה ככה לארץ הזאת? אז תדע, בין דם לדם, תדע שהאותיות דם שנשארו מההסתלקות של האלף, הם גרמו לזה. בין דין לדין, תדע שפגמת בשם א' ד' נ' י', והוצאת את האלף נשאר ד' נ' י', שזה דין. ולכן זה מה שגרם לדין הקשה. וקמת ועלית אל המקום אשר יבחר השם אלוקיך בו, שזה תשובה, ממילא יסיר את חרון אפו ויעצרו כל הגזרות הקשות והרעות. לדעת כל רצונך, זה מרוב שלי מרוב, כי אליך נפשי נפשי תרוב, נפשי חמדה אצל ידך, לדעת כל רצונך. פרשת השבוע מצווה גם ציוויים למלך. שום תשים עליך מלך, אבל רק לא ירבה לו סוסים ולא ירבה לו נשים, וכסף וזהב לא ירבה לו מאוד. רבותינו רומזים כאן, איתה במדרש, כיסא של שלמה, 6 מעלות היו לו. וכששלמה היה עולה מדרגה ראשונה, הייתה יוצאת בת קול ואומרת, לא ירבה לו סוסים. מדרגה שנייה, לא ירבה לו נשים. מדרגה שלישית, כסף וזהב לא ירבה לו. ולמעשה, אז הכיסא
זה ראשי תיבות של שלושת הדברים שרמוזים על ידי הבת קול, על ידי הציווי גם שהקדוש ברוך הוא ציווה. לא ירבה לו סוסים, נשים וכסף. כיסא ראשי תיבות, כסף, סוסים, אישה. תשים עליך מלך, רק לא ירבה לו סוסים ולא ירבה לו נשים, וכסף וזהב לא ירבה לו מאוד. אחד הדברים שאנחנו מצווים זה להתפלל על הגאולה. יש לנו 30 יום להתפלל על הגאולה, שבעזרת השם בראש השנה הקדוש ברוך הוא יגזור עלינו גזירות טובות, יביא לנו את הגאולה. אז דיברנו על שופטים ושוטרים, דיברנו על שום תשים עליך מלך, דיברנו על דברי ריבות בשעריך, ואנחנו ממשיכים בפרשת השבוע, מי האיש הירא ורך הלבב. פרשת השבוע שלנו מדברת על יוצאים למלחמה, מי יוצא למלחמה ומי לא יוצא למלחמה, ואוספים את כל החיילים, והירא מהעבירות שבידו חוזר. לכאורה נשאלת השאלה, למה הירא חוזר? הרי הוא יכול לערער בתשובה, והוא צדיק. הגמרא בקידושין מ"ט אומרת, המקדש אישה על מנת שאני צדיק, אפילו הוא רשע גמור מקודשת. למה? שמא ערער תשובה בליבו. אז למה כאן כתוב שהירא מהעבירות שבידו חוזר חזרה, הוא לא יוצא, חוזר מאורחי המלחמה? למה? אלא מדייקים כאן רבותינו הגנזי יוסף, מדייק כאן דיוק יפהפה. הירא מעבירות שבידו. ישנם עבירות שנעשים על ידי האדם, כגון גניבה וגזל, ששם התשובה לא מועילה עד שירצה את חברו, עד שהוא יחזיר לו. לכן מי שירא מהעבירות שבידו, שהוא גזל בידיים שלו, חייב לשוב לביתו. גבריאל בסרונה, הגאולה בסרונה, הגאולה על יד מלאך גבריאל. היה סיפור נפלא ביותר. מעשה היה, וערכו משכילים חילוניים באירוע של רב חיים מבריסק, זכר צדיק וקדוש לברכה, הצגה עיתולית, כך הם קראו לנושא, הצבא של החרדים. לפני יציאת החיילים לקרב, ניגש המפקד והכריז, מי האיש הירא ורך הלבב, ילך וישוב לביתו. ואז התחילו לחזור חזרה הביתה. מי אשר בנה בית חדש ולא חנכו, ילך וישוב לביתו. ואז כמות של חיילים יורדת ככה מהבמה. מי האיש אשר נטע כרם ולא חיללו, ילך וישוב לביתו. מיד קמו עוד קבוצה של חיילים ועזבו. מי האיש אשר הרס אישה ולא לקחה, ילך וישוב לביתו, קמו עוד. וכולי. מי האיש של ירא ורך הלבב ולא ימס את לבב רחב כלבבו, קמו כולם וירדו מהבמה ונשארו שם רק שניים. הם השאירו על הבמה את הגאון מווילנה, מישהו בדמות של הגאון מווילנה, ומישהו בדמות של השאגת אריה. ואז הם התחילו לפלפל. מי יתחיל קודם המצווה הזו של מלחמת האויב? כביכול שני הגאונים שהיו על הבמה, כביכול. עשו מזה בדיחה. כשסיפרו את הדברים לרב חיים מבריסק, הוא אמר, הם צודקים, נכון, כך זה היה. אבל הם שכחו, דבר אחד הם שכחו. הם שכחו להוסיף דווקא את הסיום.
מה היה הסיום? ששני הזקנים הללו, הצדיקים האלה, השניים יצאו למלחמה, ובמעט הזה ניצחו עם ישראל. אנחנו ראינו את זה הרי הרבה בתולדות עם ישראל בהיסטוריה. שער רחמים לעמך בוטח, בראש החודש הזה ייפתח. כי תשמוע את כל המצווה הזאת, ומסיים הפסוק, וללכת בדרכיו כל הימים. מדייק אבן עזרא כל הימים, בלי הפסק ביניהם. וללכת בדרכיו כל הימים, בלי הפסק ביניהם. מכאן אומרים רבותינו שיש ללמוד, שבכדי לעבוד את הקדוש ברוך הוא, כדי להתעלות ברוחניות, צריך רצף. צריך רצף של עבודת השם, עוד יום ועוד יום ועוד יום, ועוד מצווה ועוד תורה ועוד דף ועוד דף. יש משל נפלא של הגאון רב חיים שמואלביץ, זכר צדיק וקדוש לברכה, הוא אומר, אם נדרשות 5 דקות עבור רתיחת מים שבקומקום, אם ישימו את הקומקום 4 דקות, 1000 פעמים אפילו, 4 דקות ויפסיקו. אחרי כמה דקות ירתיחו עוד פעם 4 דקות ויפסיקו. אם לא ישימו את זה 5 דקות ברציפות, שזה הזמן של הרתיחה, כן? אז המים לא ירתחו. הוא אומר שככה זה בלימוד התורה. כשהוא ברצף זה נשמר במאיו של אדם, וצריך האדם להיזהר מהפסק. אבל הנה ברוך השם, אנחנו עכשיו סיימנו את בין הזמנים, ואנחנו חוזרים לעולמה של תורה, חוזרים לשער הרחמים, לתפילות, לתחנונים, לסליחות, לבקשות מאת הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא יפתח שערי הרחמים, וישפיע עלינו שפע כל הימים. כל הימים זה יוצא גימטריה, כל יוצא גימטריה 50, עם 2 האותיות 52. יש לנו 52 ימים עד הושענא רבה. כל הימים, 52 ימים בעזרת השם, אנחנו נזכה להיות בנים אתם להשם אלוקיכם. ובנימה זו נאמר לכם שבת שלום, שבת שלום ומבורך, ובשורות טובות וישועות טובות, אמן.